היצר הרע הוא אלוף העולם גם, לקחת אותך בצורה כזאת של, אתם יודעים שיצר הרע נגלה ליעקב אבינו, עשה מחמם, שרו של עשיו, ויוותר יעקב לבדו, ויעבר כשימוע דלות השחר. שואלים חז"ל באיזה דמות נדמה לו, יש דעה אחת אומרת נדמה לו כתלמיד חכם, ודעה שנייה אומרת נדמה לו כעם הארץ. מה כתוב פה? אכפת לי איך הוא נדמה לו? שם יחמם, נדמה לו כמו אינדיאני, נדמה לו כמו בוכרי, כמו פרסי, כמו תימני, מעניין את הסבתא שלי איך הוא נדמה לו. הלו, שם יחמם, ולהשחית, התראות. איך הוא נדמה לו? רבותיי, באיזה צורה הוא בא ליעקב אבינו? באיזה צורה הוא בא להפריע ללמוד תורה? הוא בא גם כמו תלמיד חכם. אומר לך, תשמע, אני אומר לך, זה מפורש ככה כתוב, זה בהלכה, זה בפוסקים, זה דעת תורה. זה דעת תורה. אתם יודעים מה זה תורה? תורה זה שור, זה דעה של שור, לא דעת תורה, זה בלבול מוח. יש שקר, יצר הרע נדמק לפעמים כמו תלמיד חכם. הוא בא עם סברות ועם... אבל אם תעקוב טוב, תראה שיצר הרע בהתגלמותו זה סמך מן. שהוא בא בצורה של עם הארץ, אז הוא אמר, סתכלי, זה בסדר. הכי מפחיד זה שהוא בא לך מחופש. פה אתה בבעיה. יש הרבה דברים שאנחנו עושים שזה כביכול בשם התורה, ובשם ההלכה, ובשם החומרה. תבדוק טוב ותראה מה מסתתר מאחורי הדבר הזה, ואתה תראה שמאחורי זה יש הרבה חלודה. שזה צריך להיות חכם. שזה צריך מלווה. שצריך מישהו שידריך אותך ויגיד לך כן או לא. אתם יודעים כמה פעמים אני דיברתי עם אנשים והם היו בטוחים שיכולים להציל עכשיו את המצווה התרייד, יש תרייד והוא הוסיף עוד אחת, הוא הגיע לתרייד, הוא בטוח שהוא עכשיו ימציא את הגלובוס, ואחרי שאני יושב איתו אני מוכיח לו פתאום, אני אומר, אתה הבנת את זה? הוא אומר לי, הרב, רק עכשיו הבנתי שזה כזה שטות וכזה שקר וכזה יצר הרע בהתגלמותו. לפני זה הוא היה בטוח שהוא זהו, הוא ימציא עוד מצווה בתורה. רבותיי, לא, לא, לא.